היום חברים יום השואה, ולכן אני חושב שבגלל היום הזה צריך לדבר על סרט העוסק בשואה, וסרט שגם יעזור לנו ללמוד על המקרה, וסרט שעומד בקריטריונים האלה הוא סרטו המדהים של סטיבן ספילברג, רשימת שינדלר. הסרט עצמו מבוסס בעיקר על הרומן רשימת שינדלר מאת תומאס קיין, שסיפר את סיפורו האמיתי של אוסקר שינדלר. ומי מכם שלא שמע על שינדלר, שינדלר היה תעשיין גרמני שהקים בקרקוב שבפולין מפעל שקראו לו אמיליה לייצור כלי מתכת. בזמן המלחמה שינדלר שיחד קצינים נאצים ואלה אפשרו להעסיק יהודים במפעלו, וכך הוא בעצם מציל אותם, על אף סיכון חייו שלו. בסופו של דבר הצליח שינדלר להציל במפעלו כ-1,200 יהודים. הסרט עצמו לדעתי הוא הסרט הטוב ביותר של ספילברג. בימוי של ספילברג מצוין, וזה אגב סרט משחקים לי המליסן המצוין, הוא משחק פה את אוסקר שינדלר. והוא שיחק ממש מעולה, נתן לו מועמדות לשחקן הטוב ביותר. אני אגיד את האמת, אני לא יכול לחשוב על מי שישחק את שינדלר יותר טוב ממנו. התהליך ששינדלר עובר בסרט, ניסן עושה את זה בצורה מאוד מעולה, וברגעים מסוימים הוא ממש גורם לך לבכות ולהתרגש. תגיד, תראו את הקטע הזה. בקטע שינדלר רואה מה עושים לגטו קרקוב, את הפינוי הזה. הוא פשוט, הוא מזועזע. אבל הוא שומר את הכל בפנים. הוא לא בוכה או זועק. הוא פשוט מזועזע. ומרגישים את זה בגלל המשחק והבעות הפנים שלו. אפילו שהוא לא מדבר בכלל כל הקטע הזה. בסוף בסרט שיחק גם בן קינגסלי, את יצחק שטרן, זרוע היהודי של שינדלר. הייתה בינו ובין שינדלר קשר טוב כזה, בזכות כימיה מעולה בין סמל השחקנים. שטרן ממש בוטח בשינדלר. רואים את זה, הוא ממש מעריך את מה ששינדלר עושה בשבילם. רואים את זה במיוחד בקטע הזה. המשפטים המעולים בהיסטוריה של הקולנוע, משחק מעולה מבן קינגסלי. בסרט גם שיחק ריי פיינס הנהדר, שאולי אתם זוכרים אותו יותר בתור לורד וולדמורט. Hey, you were right. When you told Professor Snape that one was failing you, it will always pass. אבל פה ריי פיינס משחק את הנאצי אמון גאט. אמון גאט היה המפקד הנאצי הסדיסטי של מחנה פלאשוב, שרצח במו ידיו אלפים. וריי פיינס היה מושלם לתפקיד. אסור לך לאהוב אותו, להתחבר אליו או להזדהות איתו, אבל אתה מוקסם בצורה מעולה מהמשחק הנהדר שריי פיינס נותן פה. What I don't understand is that you've been working since, I think, what, about 6 this morning. Yet, such a small pile of hinges. For a job. ועד היום דמותו של אמון גאט נמצאת בכל רשימת הנבלים הגדולים בקולנוע שתמצאו באינטרנט, והיא העניקה לריי פיינס מועמדות לשחקן המשנה הטוב ביותר. נציין את הפסקול המעולה של ג'ון וויליאמס, שזכה באותה השנה באוסקר לפסקול הטוב ביותר. ג'ון וויליאמס אחראי לכמה מהמנגינות הטובות ביותר בהיסטוריה של הקולנוע, והפסקול הזה הוא אחד מהם.
הוא עצוב ועדין, וכל פעם שאתה שומע אותו אתה ממש רוצה לבכות. הסרט כמעט בכל הקטעים מזעזע אותך נפשית ממה שקרה בשואה, והדבר שהכי הרבה אנשים מזועזעים ממנו זו הילדה הקטנה במעיל האדום, שזהו הצבע היחיד שמוצא כמעט בכל הסרט. מבקרים רבים מפרשים שהילדה היא סמל הדם של הילדים שנשפך בשואה, והילדה בסרט נועדה לתאר את התהליך ששינדלר עובר בשינוי יחסו כלפי היהודים. חשוב לדעת שכשספילברג החל לעבוד על הסרט הוא ערך סקר וגילה שלמעשה 30% מאזרחי ארצות הברית לא שמעו מעולם על השואה. וכשספילברג ניגש להכנת הסרט הוא עשה את זה לא כדי ליצור קולנוע, אלא כדי לשנות את התודעה. יש כלפי הסרט חילוקי דעות בטענה שהוא לא מספיק זוועתי, ואולי אפילו לא מציג את השואה באור כמו שצריך. כל זה בא לידי ביטוי בקטע שבו נשים נכנסות למקלחות ובמקום גז יוצא מים. המון אנשים, המון מבקרים היו על זה בטענות, במיוחד מבקרים מישראל. עם זאת הסרט בכל זאת זכה באהדה מצד המבקרים והקהל. I particularly noticed in Schindler's List was Spielberg's refusal to go for easy emotional payoffs. Spielberg is a director who has built his career on supplying jolts to our emotions and everything from The Color Purple to Jurassic Park to E.T. but here he creates an even greater power by using tremendous restraint. העל ולהצלחה קופתית. בזכות ההצלחה של הסרט ספילברג הצליח לעורר עניין בשואת יהודי אירופה בחוגים שלא ידעו אודותיה או לא התעניינו בה. בנוסף הסרט היה מועמד ל-12 פרסי אוסקר וזכה ב-7 כולל הסרט והבימאי הטובים ביותר. לסיכום. let me just be brief because I would like Jerry and Bronco to say something, but let me just say there are 350,000 survivors of the Holocaust alive today. I implore all the educators who are watching this program to please do not allow the Holocaust to remain a footnote in history. Please teach this in your schools. אף הטענות המסוימות על הסרט, מדובר באחד הסרטים הטובים ביותר שנוצרו אי פעם. הסרט הטוב ביותר לפי דעתי של ספילברג מלמד בצורה נהדרת את ההיסטוריה, משוחק מעולה, מרגש, טרגי ומבוים בצורה מבריקה. חובת צפייה לכל אחד באשר הוא, אם אתם מחפשים איזה סרט לראות ביום השואה זה הסרט. ציון סופי, 5 אקדחונים מתוך 5. עד כאן מובי גיא, ביי!